אורות קוף חף א', שורה 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. וצריכה עבודת הכללים למסר לנביאים. ועבודת הפרטים לחכמים. משה רבינו כלל גם הכללים וגם הפרטים. מה זה הכללים? יסודות האמונה. מה זה הפרטים? פרטי מצוות. מותר, אסור, וכן הלאה. בתורה יש גם כללים, גם פרטים. יש פרטי מצוות, יש סיפורים, כמעט כל ספר בראשית. סיפורים, וגם בהמשך התורה, יש הרבה סיפורים שלומדים מהם יסודות אמונה. הרבה כללים. אחר כך זה יתפלג. עבודת הכללים לנביאים. הנביאים לא מלמדים הלכות. כאשר באופן יוצא דופן, מוצאים הלכה אצל הנביאים, אומרים לא, לא, לא. זה לא הוא חידש. זה תמיד היה, אלא הוא כתב, הוא רשם. אבל זה לא הוא חידש. כמובן, גם החכמים ידעו, הנביאים ידעו פרטים, גם הנביאים לפעמים פסקו הלכות, אבל הם לא פסקו בנבואה, הם פסקו בחוכמה. הרבה פעמים הנביא היה ראש הסנהדרין. אם כן, הוא פסק הלכות בחוכמה, לא בנבואה. וגם הנביא, גם החכמים, ידעו כללים. אבל הם לא ביררו את הכללים על פי אותם השיטות שמבררים הלכות. זה שיטה אחרת, זו דרך אחרת. עוד דברים שקיבלו ישירות מן הנביאים, או שהלכו בדרכי הנביאים, אבל זו דרך אחרת. לא לומדים הלכה כמו שלומדים אמונה, ולא לומדים אמונה כמו שלומדים הלכה. אם כי לפעמים יש פתח ביניהם. אבל כמובן, צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. לא לערבב הלכה והגדה כדברי החתם סופר המפורסמים. אם כן, וחכם עדיף מנביא. זה מאמר חז"ל שלכאורה הוא לא מובן. איך אפשר לומר שחכם עדיף מנביא? נביא הוא לעילא לעילא לעילא. עם כל הגדלות העצומה של החכמים. אבל אי אפשר לדמות לנביאים, אי אפשר להשוות קטן וגדול. אפילו בין הנביאים עצמם יש מדרגות. בית ראשון, בית שני,
נביאים ראשונים, נביאים אחרונים. אלא הכוונה, חכם עדיף מנביא, מבחינה מסוימת. כמו שאומר הרבה פעמים המהר"ל, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, שכל חכם הוא צודק, כל חכם הוא תורה, כל חכם הוא אמת, מבחינה מסוימת. מבחינה מסוימת חכם עדיף מנביא, צדיקים עדיפים על בעלי תשובה, ומבחינה מסוימת בעלי תשובה עדיפים על צדיקים גמורים. יש, איך אומר המהר"ל, מצד מה? מצד אחד ככה, מצד שני ככה. וחכם עדיף מנביא. באיזה מובן? מצד מה? מה שלא עשתה הנבואה? בכלי מלחמתה החוצפים להבות אש, לבר מישראל עבודת אלילים ולשרש אחרי עיקרי ההשפלות היותר גבוהות של עושק וחמאס, של רצח וזימה, רדיפת שוחד ושלמונים, עשו החכמים. כלומר, מלאכה מסוימת שהנביאים לא הצליחו, החכמים הצליחו. הם יותר קטנים, אבל הם הצליחו. לפעמים אדם, מי שקטן, מצליח במה שלא מצליח גדול. לפעמים יש בורג שאי אפשר לפתוח אותו במברג גדול, אפשר לפתוח אותו במברג קטן. הבנו. אם כן, נקרא מההתחלה. מה שלא עשתה הנבואה. בכלי מלחמתה, החוצבים להבות אש. הנביאים דיברו בעוצמה עצומה, באש, בקדושה נוראה ואיומה. אבל הם לא הצליחו לבאר מישראל עבודת אלילים. עבודת אלילים, נזכור, זה לא רק טעות תיאולוגית, שבמקום אלוה אחד יש כמה, במקום לעבוד ישירות האלוהים, עובדים את השלוחים של האלוהים. לא, זה רישות נוראה. כל השיטה הפילוסופית הזאת של עובדי אלילים, היא נותנת לגיטימציה לכל הרישויות שבעולם. עבודת אלילים, עושק וחמאס, רצח וזימה. שלושת הדברים הידועים, שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. שפיכות דמים, כתוב רצח. עבודה זרה, עבודת אלילים. גילוי עריות, זימה. וגם עושק וחמאס. עושק וחמאס זה קצת רצח. ורדיפת שוחד ושלמונים. ישעיהו פרק א', שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו רודף אוהב שוחד ורודף שלמונים. כלומר, מערכת המשפט הייתה מושחתת, אז אין תקווה לתקן אם השופטים מושחתים, כמו בסדום, שהשופטים היו מושחתים. הם לא הצליחו. למה הנביאים לא הצליחו? הוא לא מסביר כאן. אלא שהיו נביאי שקר, שגם דיברו
במילים חוצבות להבות אש. גם הם דיברו, דיברו יפה, והלהיבו, והבטיחו דברים. אנחנו מכירים את זה. למשל, איך שבתאי צבי הצליח לשכנע 3 מיליון אנשים. כי הוא דיבר יפה. גם בסגנון וגם התוכן. היה תוכן שהלהיב את האנשים. שעוד מעט יבוא משיח. והוא בכלל המשיח. וכן הלאה. אוי ואבוי. כמה סבלנו באותם התקופות. מפוגרומים. ומגזירות תח ותת. ועוד ועוד. ואם סוף סוף בא מישהו ומבטיח לנו שהוא משיח, נו ברוך השם, כמה זה משמח וכולו. וגם נביא השקר אמרו שיש שלום, ונביא האמת אמרו שיהיה חורבן. נו, אז זה ודאי. הרבה יותר סימפטי לשמוע. אז הם אמרו דברים שאנשים אהבו לשמוע, כמו בימינו, שכל אידיאולוגיה הכי מושחתת שיש, מלבישים אותה ולבושים יפים, וכולו וכולו, בכיסוי מוסרי. מה? אתה לא נותן לאיש להתחתן עם איש? נו באמת, קצת חמלה, קצת הבנה, קצת התחשבות. אבל כתוב בתורה מות יומת. לא! אמר רב אחד. מות יומת זה מי שיש לו נטייה לנשים. יש לו נטייה לנשים, הוא מתחתן עם גברים. לא, זה לא יפה, זה רע. אבל אחד יש לו נטייה רק לגברים, אמר אותו רב. אז הוא אנוס, צריך להבין אותו. ואתם לא מבינים. ואתם שונאים בני אדם, אתם הומופובים, וכן הלאה. כן, אבל מה זה אנחנו? כתוב בתורה, מות יומת. טוב, זה היה אז, זה כבר לא עכשיו. למה אם זה לא עכשיו? לא. כי דברים השתנו, בלה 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 בלה. אם כן, נביאי השקר. הם ידעו לדבר יפה בסגנון ובתוכן משובב לב. להתיר את האסור וכן הלאה. אז לא היה סיכוי לנביא האמת, להצליח במצב הזה. היו עימותים, כמו ירמיהו עם חנניה בן עזור, שאגב, היה נביא אמת, שהתקלקל והפך לנביא שקר. איך זה יכול להיות? נביא הוא אדם כל כך גדול, כל כך נשגב. איך הוא יכול ליפול? תשובה א', כל אחד יכול ליפול. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אף אחד לא מוגן. ב', אומר השל"א, מידות רעות התחילו לקרסם בו.
ועוד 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 ועוד. גם נביא, אומר הרמב״ם בשמונה פרקים פרק זין, ייתכן שיש לו גם טיפה מידות רעות. אי אפשר שלא. אם היה לו, הוא היה כמו ריבונו של עולם. אבל זה טיפה. הוא מביא שם דוגמאות. אז זה לא נורא, כי זה טיפה. אבל זה עלול להתפשט. צריך לעמוד על המשמר. לא תמיד עומדים על המשמר. אומר הרמב״ם בשמונה פרקים פרק ד', משה רבינו, אדון הנביאים, הוא לא עמד על המשמר, ובסוף הוא כעס, שימונה המורים, אבל בי, שלא היה, הייתה סיבה. טוב, כמובן, משה רבינו, היה לילה, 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 שלוש פעמים בחייו, בא על ידי כעס, וזה לא סתם כעס שאדם מתעזבן, למה דרכת לי על הרגל? זה כעס בגלל המצב הנורא של עם ישראל שמדאיב את לבבו וכו' וכו'. אבל חנניה בן עזור הוא לא נזהר. ולכן המידות הרעות כרסמו וכרסמו וכרסמו, והוא לא שם לב, בסוף זה מה שקרה לו. זה גם מה שקרה לקורח. שהיה רודף כבוד. אז שבסוף, הוא שיקר לעצמו, לא יודע, רימה את עצמו, וכו' וכו'. כפי שמוסבר בספר, היד הקטנה, על היד החזקה לרמב״ם, שזה מה שקרה לקורח. שגם היה אדם גדול, בעל רוח הקודש, אבל זה כרסם. על מה דיברנו? איך יכול להיות שחנניה מן עזור, מנביא אמת, הפך לנביא שקר. אבל גם זה קורה. אם כן, שאלנו שאלה, איך זה יכול להיות שנביאי ישראל לא הצליחו? כי היו נביאי שקר. ובכלל, מה נעשה? זה לא מספיק להלהיב אנשים. הזכרנו את זה הרבה פעמים. ראייה באלמה לא קני. מתן תורה, דבר גדול, עליון, מופלא, עצום. ובכל זאת חטא העגל. ראייה באלמה לא קני. צריך לקנות ולקנות. זה לוקח הרבה זמן. זה עבודה ארוכה. לא מספיק להתלהב לקדושה. כקושי הידוע, התפללתי כל כך בכוונה, יום הכיפורים, חשתי התרוממות כזאת אדירה, ומוצא עם הכיפורים פלק. כי צריך קניין. מסילת ישרים. ארבע חלקים על כל מידה. באופן כללי, כללי, באופן פרטי, ודרכי קניין. וגם המפסידים והדרכים לשמר מן המפסידים. לכן היה צריך קניין. קניין נגד שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. וזה הקניין
הצליחו בו החכמים. איך הם עשו את זה? בהעמדת תלמידים הרבה ובשינון החוקים הפרטיים ותולדותיהם. לא, דילגתי. הרחבת התורה והעמדת תלמידים הרבה ובשינון החוקים הפרטיים וכל תולדותיהם. הבנו. אנשי כנסת הגדולה, הם אמרו שלושה דברים. היוו מתונים בדין, ועשו סייג לתורה, ועמידו תלמידים הרבה. קודם כל, היוו מתונים בדין. זה מה שכתבו פה בשינון החוקים, הפרטים ותולדותיהם. ללמוד וללמוד ולשנן. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אנשי כנסת הגדולה, הוא היה אומר, אומר רבינו עובדיה, זה לא שאמר פעם אחת, אלא אמר וחזר ואמר. הנביאים אמרו משפט אחד, ששרף עולמים. החכמים לא. צריך לשבת בישיבה, בבית הספר, וללמוד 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 וללמוד. איפה מתונים בדין, אפילו החכמים, לא לקפוץ, לאט לאט בסבלנות. הרבה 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 לימוד. הרבה הרבה לימוד, זה חורש את האדם. אחרי זה התלהבות, רגעית, הברקה, אינטואיציה, וכו' וכו'. דבר שני, תעמידו תלמידים הרבה. זה מה שכתוב פה, בהעמדת תלמידים הרבה. לא מספיק. צדיק אחד עליון נשגב. צריך הרבה הרבה תלמידים. רב קוק, גאון עולם, עולמי עולמים. אבל הוא לא הצליח בכל דבר לעשות מהפכה בעם ישראל. אבל התלמידים של הרב קוק, שהם לעומתו נמלים, אבל הרבה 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 נמלים יכולים לעשות דבר גדול. לכן, עמידו תלמידים הרבה. אמנם בסידור עולת ראייה יש פירוש אחר. עמידו תלמידים הרבה, עמידו הרבה את התלמידים. עמידו תלמידים. איך תעמידו תלמידים? איך מעמידים תלמיד? הרבה. כלומר, לא מיליון תלמידים, אלא מעט תלמידים. איכות ולא כמות. אנחנו לא נגד כמות. אנחנו לא נגד לתת הרבה שיעורים להרבה אנשים וכו' וכו'. אבל הכי חשוב, זה להעמיד מעט תלמידים אפילו, אבל איכותיים. זה לא מספיק הכמות. צריך איכות. האיכות היא עטרת הכמות. בספר הדר היקר, אמירה אחת, של גאון עולם, היא פועלת יותר מאלפי דרשות בינוניות. אם כן, וזה הרבה פעמים הוא אומר את זה גם בין היד, הרב ציודה רבנו לפעמים היה אותן שיעור
לשלושה תלמידים. לתלמיד אחד לא הפריע לו. רבי עקיבא היו לו 24,000 תלמידים, והם לא היו שלמים לגמרי, באמת. אחר כך היו לו 3 תלמידים ו5 תלמידים, רבי מאיר, רבי יוסי וכולו, והם העמידו את העולם. ברוך אתה אדוני מלך העולם, שהכל מדבר. זאת הייתה אסטרטגיה של אנשי כנסת הגדולה. קניין תורה. עוד פירור ועוד פירור ועוד פירור. הליכות עולם לא. אז יקרה הליכות אלא הלכות. הליכות, הדרך הגדולה שבנלך. הלכות. עוד הלכה, עוד הלכה, עוד הלכה, עוד הלכה. פרוטה ועוד פרוטה מצטרפים לחשבון גדול. ולכן החכם עדיף מנביא, הם הצליחו. מה שהנביאים לא הצליחו. נו, הכל טוב. אבל, במשך הזמן נתגבר עסק החכמים על עסק הנביאים. הנביאים נעלמו, בהתחלה היו גם נביאים, גם חכמים, אמרנו. וגם הנביאים היו חכמים, אמרנו. אבל לאט לאט נעלמו החכמים, נעלמו הנביאים, והתורה הייתה בידי החכמים. אחרו הימים והכללים החלו להתרופף. לא למדו אמונה, לא למדו אידיאלים גדולים, למדו פרטים. עוד פרט, עוד פרט, עוד פרט. וזה מה שהציל את עם ישראל. זה מה שנקרא אצל החרדים. יראת שמיים. יראת שמיים, להקפיד על קלה כחמורה, ולהקדיש כל רגע פנוי ללימוד תורה. מעולה! אבל זה רק חצי מלאכה. מה עם הכללים? מה עם לימוד אמונה? מה עם לימוד מוסר? מה עם לימודים עליונים נשגבים? נבלעו בהפרטים ולא יראו החוצה. כמובן, כל הכללים גנוזים בפרטים. בספר אותה תשובה. במצווה אחת קטנה מתלחצים מיליוני קוביקים של אידיאלים מיליונים. אבל זה לא נראה. ודאי שיש יסודות אמוניים אדירים. בכל מצווה. בכל ברכה, בכל דבר. אבל זה לא נראה לעין, זה גנוז. מתלחצים קוביקים של אנרגיה באטום. על כן, באחרית הימים, זה עכשיו, המושג אחרית הימים, הוא מושג רחב מאוד. לעתיד לבוא. כתב הרב הרב קוק, עכשיו זה כבר אחרית הימים, מצוות בטלות באחרית הימים, והגיע הזמן לבטל מצוות. אמר לה, לא, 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 אמר הרב קוק, לא לבטל כלום. נכון, יש מאמר, מצוות בטלות לעתיד לבוא,
יש גם מאמר מצוות לא בטלות לעתיד לבוא. לא קשה. עתיד לבוא כל כך גדול, אפשר להכניס כל המאמרים. אסור לאדם למלא שחוק בי בעולם הזה, כי אנחנו בגלות היום. זה כבר פחות עולם הזה. ברוך השם. התחלת הגאולה, אמצע הגאולה. על מה דיברנו? באחרית הימים. היום זה אחרית הימים. לא אחרית הימים הסופית, שלב של אחרית הימים. שצמיחת מלאך, שיבת אור הנבואה, תתחיל להופיע. לא שיש היום נביאים, אלא מה צמיחת, מהלך, שיבת, תתחיל, התחלה של התחלה של התחלה של התחלה של הנבואה. תתחיל להופיע. אל הנבואה אנחנו נקראים. הנזיר זכרונו לברכה. הוא חשב שכבר עכשיו אפשר לחדש לנבואה. נו, ודאי שלא. אבל הוא, אם כל העולם היה כמו נזירים, היה אפשר, כמו הנזיר. זה לא שייך. מדי פעם מישהו אומר, הגיע הזמן להקים בית ספר לנבואה. לא, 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 לא. אפילו בית ספר לרוח הקודש אי אפשר. אפילו קדושה אי אפשר. אפילו חסידות אי אפשר. אלא לוואי ונקי מצוות. זה לסיום ספרו. אורות התריעה פרק סמרפב, ספר אורות עמוד סדיה. בזה הוא מסיים את ספרו. סדיה, סמרפב, למטה סדיה, אל מעיין הנבואה הננו נקראים. צחיה צמא אנחנו. נדלג. עמוד צדיבב שורה ב' מרוחו של משיח זורמים ונושבים רוחות. והנם באים עדנו. ואיננו מתקוממים, קמים, מתנערים, מבקשים, חיים חדשים, חידוש ימים, כקדם. מכיוון אתה רואה? עכשיו הנבואה חוזרת. זהו. לכן זקרה גם הספר שלו. כל הנבואה. ההיגיון העברי, השמיעי. עוד לא. גם בהקדמת הספר. עמוד זין. אל מעיין הנבואה, הננו נקראים. אם אין נביאים, הן, בני נביאים, הן. טוב. רחוק, רחוק, רחוק. רחוק מאוד. על מה דיברנו? אז עכשיו אין נבואה. זה לא למה. הרב? כן. אבל היום מה שיש כפירה, זה נובע מזה שיש צמאון לאמונה, לנבואה. לא צריך את ההתעוררות האמונית, את הנבואה. מה שהרב אומר? כן, צריך התעוררות, אתה צודק. נבואה לא, התעוררות, כן. איך הוא קורא לזה פה, איך אמרנו? צמיחת, אחד, מהלך, שתיים, שיבת, שלוש, תתחיל, ארבע. התחלה של התחלה של התחלה של התחלה. אי אפשר, אבל לא צריך להטעות אנשים.
אי אפשר לעורר אצל אנשים שאיפות שאינה מציאותיות. זה לא טוב. תוחלת ממושכת מחלה לב. זה מובא בספר מוסר אביך. אבל שכחתי איפה. שמי שיש לו שאיפות לדברים בלתי אפשריים, זה מתכון לתסכול תמידי. ודאי צריך להציב לפניו מטרות עליונות ונשגבות. אבל לא להגזים. לא לחשוב שאנחנו כבר מסוגלים להגיע לאל על אל. מצאתי בהוצאה שלי עמוד פי, בהוצאות אחרות, פרק ד' פסקה ג'. כבר אמר החכם, למטה מבחר הפנינים מצוות החכם, רבי אליהו מבדרסי, כבר אמר החכם, שלא תיפרד הדאגה ממי שרוצה לעלות מעלה שהיא למעלה ממנו. זהו. אחר כך הוא מפרט. הכותרת נקראת הערכת המדרגות בשלמות ובעבודה. אז יש קיצוניות אחת לומר, מי אני דל, אני לא שווה כלום. ויש קיצוניות הפוכה, אני כבר נביא. שקויה, הוא כבר נביא. אבל יש הכנות לנבואה. הכנות שהרמב"ם מונה. מלכות יסוד התורה פרק ז' הלכה א'. אז רואים שם שהוא צריך ללמוד כל הלכות, והוא גם צריך ללמוד דברים עליונים נשגבים בסודות התורה ובאמונה וכו' וכו'. אז עכשיו חייבים לקראת להכנה, מכינה, מכינה, גם אוניברסיטה יש מכינה. מה אנחנו יודעים? אשפוך רוחי על כל בשר. או, זה כבר היום. מתחיל להישפך הרוח על כל בשר. אז שנאת הפרטים תתגבר. אדם שונא את הפרטים, שונא פרטי הלכות. הוא טועה. אבל זה נובע מתשוקה עליונה לדברים נשגבים, והוא נחנק בפרטים. כמובן, התיקון הוא לראות את האור הגדול שבפרטים. לאו דווקא טעמי מצוות במובן מצווה זו וזו וזו וזו, אלא באופן כללי לראות האור הגדול שיש במצוות. לא חייב להיות מצווה זו או אחר. חוכמת סופרים תשרח. ככה כתוב בסוף מסכת סוטה. הסופרים, החכמים, לא הנביאים, תשרח, זה כבר לא מעניין אנשים. אנשי הגבול, ילכו מהיר לעיר ולא יחוננו. לא אוהבים את אנשי הגבול. מהם אנשי הגבול? אלו תלמידי חמים שמשימים גבול לדבריהם. זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה מעצבן. הם אוהבים מרחבים פתוחים. זה... לא, לא, פרטי מצוות. חוטי ציצית. עד אשר. לא כפרי בוסר.
זאת אומרת, ההתחלה הזאת, ההכנה הזאת אל הנבואה, היא מופיעה בצורה בוסרית, כי היא דוחה את הפרטים. כים כביקורים, מלטל וחיים, יצאו הניצוצות של התחלת עונה רבועה, מן ארתיקם. או, זה עוד לא נבואה, זה ניצוצות של התחלה. וגם הניצוצות האלה הם בוסר. בעיה הגדולה של הבוסר. אדם הוא לא מוכן, הוא כבר חושב שהוא צדיק וגדול ונביא וקדוש, והוא כבר רב ראשי לישראל וכן הלאה. וזאת תכיר בכלל זו הנבואה. תכיר בכללה את גודל פעולת החוכמה. הנביאים יודעים כמה החוכמה היא חשובה. אתה דוחק הצידה את החוכמה בגלל הנבואה? לא נכון. הנבואה עצמה מכירה את הגודל של החוכמה. ובענוות צדק תקרא הנבואה. חכם עדיף מנביא. כנראה צריך להוסיף מחאות לפני חכם. חסד ומת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקע, גם השם ייתן הטוב, ארצנו תיתן יבולה. אמת מארץ תצמח, זה הלכה, וצדק משם ישכב, זה אמונה. חסד ואמת, חסד מקיף עולמים, אמת, בירור פה. צדק, צדקות עולמים, שלום פה, נסתדר. ונשמתו של משה, תשוב להופיע בעולם. כי משה רבינו, הוא כולל גם את הכללים, גם את הפרטים. כן, ראינו את זה קודם. האספקלריה המאירה, בשורה 15 בערך, שרק יכולה לראות, עוזם של הכללים ודייקנותם של הפרטים כאחד. אז הנה, דרוכו של משה תחזור, דף ממדלת. כפחת. הגאולה נמשכת הולכת. שלוש. שורה שלוש, משה ואליהו גואלים הם לגאולה אחת, המתחיל וגומר, הפותר וחותם, הם יחד ממלאים את החטיבה. ורוח ישראל מקשיבו את כל התנועות של פעולות הגאולה, הולכות מכל המסיבות, עד מלות צמחת קרן ישוע ממלא וטובה. משה רבינו הפותר, והוא הסוגר. כן, מה אתה אומר? הרב, כתוב, אמת מארץ תצמח זה החוכמה, וצדק משמיים נשקף זה הנבואה. כן, כן. ואחרי זה, גם משם אתן הטוב, וארצנו תיתן נבולה, זה ההתחלה היא מהשם, ואז ארצנו תיתן נבולה. כן, השם יתן הטוב זה אילאי, ארצנו זה, נכון, נכון, זה מעש. אבל אמת מארץ תצמח זה הפוך, זה אנחנו קודם כל החוכמה, ואז הנבואה. אמת, כן, זה נכון. מתוך חוכמה בנבואה, והנבואה מתוך נבואה בחוכמה, מלמעלה למטה, מלמטה למעלה. אור ישר, אור חוזר, גולות עילית, גולות תחתית, נכון. טוב, עד כאן, ברוך השם. תודה רבה.